טוב, לילה טוב מאוד. שוב אנחנו נפגשים לתוכנית חד פעמית, כן, כי הלילה אנחנו גם נתפצל. יהיו לנו שלושה אורחים. יהיה איתנו כוכב הרשת, איש המתיחות המטורפות, אמיר מלול וקסם אמיתי, ואומנית הגרפיטי, יעל בחר שתצייר לנו כאן לייב באולפן, כנראה אותי, אבל אין לדעת מה עוד יקרה. כמובן שתהיה איתנו אשת הדיגיטל סול שוורצי, מהעצות הכי חמות להתנהלות נכונה ברשת, ודיגיטל. תמיד אנחנו מוסיפים את זה, כי זה מה שקורה היום. בינתיים אצלנו נשברים סיעי התחלואה וגם סיעי ההתחסנות. מחר יגיע הגשם המיוחל וישטוף את הכל ככל הנראה, יחד עם ראש חודש שבט הבא עלינו לטובה. והנה אנחנו כאן ממשיכים לחפש את הטוב. תראו את זה, חדשות מתפרצות. בקרוב יתקצר זמן השהייה ליד חולה מאומת. במשרד הבריאות שוקלים לקצר את הזמן הזה. בעבר זה היה משהו כמו רבע שעה. ועכשיו מדברים על 5 דקות בלבד לפני שניכנס לבידוד. וואו, 5 דקות זה כאילו מלא זמן. זה אפילו יותר מחצי שעה. אתם יודעים כמה דברים אפשר להספיק ב5 דקות? הבן שלי אומר לי, אבא, עוד 5 דקות אני בא. אבא, עוד 5 דקות אני נכנס להתקלח. אבא, עוד 5 דקות אני... 5 דקות מסיים את המשחק. זה מלא זמן, אפילו בהוט. אומרים לי, עוד 5 דקות, יגיע תורך. כמה זמן נשאר לי למונולוג הזה? 5 דקות, וואו, מלא זמן. אבל בואו נזדרז, מחקר חדש ורלוונטי, עצובים בגלל הסגר. כן, מי שעצוב שיצא מן הבית. חוקרים באוסטריה, הם מגלים שמי שיצא מהבית, כן, או מי שיצא, נעשה כבר המחקר הזה, היה פחות עצוב בזמן הסגר. רגע, יש פה פרדוקס, כאילו מין סתירה כזאת. איך הוא יצא אם היה סגר? הוא בטח היה פחות מאושר אם היה שם שוטר שאוכף את כל הסיפור הזה. כן, אני מדמיין איזה תירוצים עפו שם. אחי, אני חיובי, חיוני, אני חיוני, אני נסיין של החיסון הרוסי, נולדה לי אחות ואני בדרך לברית, הכלב שלי אסימפטומטי, והוא אכל לי את המחברת, והשעון שבת לא צלצל, ואני קמתי, המורש, עד אפס. מה קורה? מה אמרתי? אוקיי, אבל אני מאושר, זה מה שחשוב. חשוב שנהיה מאושרים בלי קשר למחקרים. ממחקר אוסטרי למוח היהודי, תראו את זה. לאוסניכם בלבד. סטארט-אפ מדהים בפיתוח ישראלי, כן? יחולל מהפכה בעולם הסאונד כשיתאפשר לנו לשמוע את הקול המשודר ללא אוזניות כלל. כן, אנחנו לא נצטרך לשים כלום בתוך האוזן, פשוט אנחנו נעמוד ונשמע מה שצריך למקום. הבעיה תהיה כשלא נצליח להבדיל בין מי שמשתמש בפטנט הזה למי שהוא סתם שומע קולות כאלה, כגון אתה המנהיג הבא של עם ישראל, לך תקים מפלגה, או אל תאמין לכלום, הכל זה קונספירציה, או חלס חפרת, תעבור לאייטם הבא. מה? זה לא קול באמת, זה האוזנייה מהקונטרול. אוקיי, סליחה, לא רק אצלנו עסוקים בבחירות, קים ג'ונג און נבחר. איזה ברכות מגיעות לו, לא בטוח. אבל הוא נבחר למנהיג מפלגת השלטון, שוב, בצפון קוריאה. כן, לא מפתיע, מקורות מדווחים שהוא זכה ב-99% מהקולות, ובאחוז הנותר הם כבר יטפלו. אצלנו יש מפלגות שהתפצלו, כנראה ששם יש מועמדים שפיצלו אותם. בקיצור, אנחנו צריכים להיות אסירי תודה על מה שיש כאן. אולי השימוש במילה אסירים פה לא, אבל לא חשוב, המונח המדויק הוא מה שחשוב שנכיר תודה, שנכיר תודה. והנה קושי שהפך לסיפור מעורר תקווה. כן, סיפורי העצוב של ניצול השואה בוריס גולוד פורסם ונגע בלבבות רבים בעקבות הפרסום התגייס הציבור למענו, ובתוך זמן קצר יחסית נאספו עבורו תרומות בסך 41,000 שקלים, וגם משלוחים חינם מהסופר עזרו לו בכיסוי החשבונות, המים והחשמל, ועוד היד נטויה. נאמר שלום למי שמעורבת בסיפור הזה, נעמה ירדני, מנהלת תחום סיוע לחיים ואחראית על תחום המחקר של עמותת לתת. מה שלומך הערב? שלום רב, תודה רבה. לילה טוב מאוד, איזה יופי שאת מעורבת בנתינה. איזה דברים מרגשים אתם עושים? ספרי לנו על המקרה הזה של מרגולוד שככה התגייסתם בשבילו, בן אדם שניצול שואה שלא היה לו אפילו כסף לשלם חשבונות, נכון? אז בארגון לתת באמת אנחנו מסייעים למעל 1,000 ניצולי שואה במהלך כל השנה, בסיוע הוליסטי, גם חברתי וגם חומרי, במזון, בשיפוצים בבתים, במוצרי ספיגה וטיפולי שיניים ומשקפיים וכל הצרכים בעצם שיש להם לאורך החיים, ובוריס הוא באמת אחד מהניצולים שנמצאים בתוכנית כבר שנים רבות, אחד מהאנשים המקסימים ביותר שיצא לי לפגוש ולהכיר, שמוכיר תודה על כל מה שאנחנו עושים ועוזרים לו. ובאמת בעקבות הפרסום שהיה אתמול, התגייס
התגייסו המון אנשים לסייע לו במזון, בתרומות של כסף, המון אנשים טובים שרק... מה? יותר מה? יותר מ-40 אלף שקל. זה קרה לך לאחרונה ככה גיוס כל כך מהיר? אף פעם זה לא, קרה אצלנו ככה. זה ממש מדהים. כולם מבינים את הקושי שקשישים עוברים עכשיו, בטח בגלל הסגר, שהם עוד יותר נמצאים בבית, בבדידות, הקשיים שלהם הופכים להיות עוד יותר קשים, ובאמת זה מדהים כמה שהציבור מבין ונרתם לטובת... נעמה, איך הגיב בוריס ככה כשבישרת, או מי שבישר לו על הגיוס הזה בזמן כל כך קצר? הוא נרגש כל כך, זה באמת שינה לו את החיים, לא סתם מה שהיה כתוב שם, זה מאפשר לו עכשיו באמת לחמם את הבית לפי הצרכים שלו, לרכוש את כל המזון שהוא צריך ואת כל מה שהוא היה רוצה כדי באמת לעבור את הסגר ובכלל את השנה הקרובה שתמשיך להיות קשה עבור כולנו. בצורה מדהימה, הוא ממש התרגש. אנחנו פה גם כולנו מתרגשים. אני רוצה להודות לך מקרב לב, אני חושב שבשם כל הציבור לכם, לעמותת לתת, שבאמת נותנת לכל כך הרבה אנשים, ובוודאי שאנחנו קוראים לכולם להמשיך לתרום, כי יש מי שצריך, וגם מודים לך חברים שתרמו בזמן כל כך קצר, למעלה מ-40 אלף שקלים. נעמה, ירדני היקרה, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה לכם. תודה, תמשיכו להעיר ולעשות טוב. לילה טוב מאוד. והנה עוד מישהו שנותן, הוא נותן הרבה דברים, והוא גם קצת ככה מותח את האנשים, את הקהל שלו, אבל הקהל שלו מסתבר, אוהב את זה מאוד, יש לו למעלה מ-250 אלף עוקבים, אמיר מלול, כוכב הרשת, איתנו כאן, קבלו אותו. אמיר, יא תותח, תקשיב, אני לא מבין את זה. אתה אומר, 250 אלף עוקבים, הייתי מצפה שיהיה פה מישהו שיש לו כבר שיער סיבה קצת, שעשה מלא דברים, רק בן 23. איך הקמת כזאת אימפריה וסרטים, עוד מעט נראה דברים וסרטונים והפקות? ממה זה בא? מאיפה התחיל? אז שוב, אני אגיד לך מה. גיל, זה לא, כמו שאומרים, אתה יודע, משנה לבן אדם, זה תלוי איך בן אדם מתחיל, חושב מה לעשות ואיך הוא מתכנן את החיים. יש בן אדם בן 15 שעושה יותר בן אדם בן 40, וגם להפך. אם לוקחים את זה לכיוון נכון ולכיוון שמושכים ומייצרים את מה שהקהל אוהב, אין סיבה זה לא יעבוד גם אחרי חצי שנה. איך התחלתי? אני אגיד לך מה, הייתי חרדי כשהייתי ילד. המשפחה שלי חזרו בתשובה. הם עדיין חרדים עדיין, נכון? עדיין חרדים, חזרנו בגיל... גרים בפתח תקווה. גרים בפתח תקווה, עיר הקודש, עיר האורות. בגיל משהו כמו 6-7, חזרנו בתשובה, כל המשפחה. בגיל 13, משהו כזה, נכנס לי סוג של משהו כזה בראש, ואמרתי לאבא שלי, אבא, אני רוצה ללכת לישיבה. למה ישיבה? מה ישיבה? ישיבה קרוב, חליפה, בבני ברק, לומד מהבוקר, 7 בבוקר עד 10 בלילה, בנקר. ואז פשוט הגיע מצב שאני ככה מתחיל לחשוב על החיים. מה אני רוצה לעשות, איך אני רוצה לעשות, ואמרתי, שמע, בסופו של דבר יש לנו חיים לפנינו. מלכתחילה, מההתחלה, אתה יודע, אני יכול להגיד לך שהיה לי בראש, שאני תמיד יהיה משהו ברשת, משהו קשור לפז. כן, הרגשת את זה בגיל צעיר? תוך כדי הלימודים של שרמה בישיבה, כן? ראית את זה? חד משמעית. אני, אתה יודע, לצורך העניין, הדבר שאני הכי שולט בו ביום-יום, זה הדיבור, זה מה שאני אוהב לעשות. מילה, זה בדיוק פרשת שבוע, והעירה, אנחנו מדברים כבר תקופה על המילה, על הכוח שלה, אנחנו גם עם הספר, ברית מילה, הכל סביב המילים. נכון, והעירה פרשת שבוע, האמת. כמו שמראה לנו פה על פרשת שבוע, אם אתה... תן לנו מילה על פרשת שבוע, צדיק, ברור. יש את המכות עכשיו, מתחילים את המכות. נכון, נכון מאוד. כמו שאתה יודע, שיש מכת דם, צפרדיה, קינים. מי יקל, לצורך העניין עכשיו, מאיפה הגיע? אדם מהיאור. נכון. אז שאלוקים אמר למשה להקות. אמר? אמר לו, משה לא יכול להקות. למה? כי הוא היה שליח בגלל... זכר טובה שהיאור הסתיר אותו. יפה. אז היאור הסתיר אותו. אותו דבר גם לגבי הצפרדים. נכון. יקיע להיאור, היאור. זה אהרון עשה. יפה. איזה צדיק. שלח לאהרון שהוא יעשה במקומו, כי הוא לא יכול, הוא זכר טובה. נכון. לצורך העניין, בור, ששתית אומנו מים, אל תזרוק בו אבן. יפה, יפה. אבל רגע, רגע, אנחנו נכנסו פה חזרה לעניינים שזה מקסים, אתה גם יש לך ידע נרחב. אבל הלכת, למדת לימודי ליבה, השלמת כל מיני דברים שהיית צריך להשלים, בכלל אתה שאתה הולך לפעול ברשת, אבל לא סתם. אפרופו מכות, אתה נותן מכות קלות לאנשים ש... נכון? אתה מותח אותם. מותחים אנשים, אני אגיד לך מה, אנשים הרבה שואלים אותי, שמע, איך אתה לא אומר לאנשים שאתה מותח אותם, למה אתה לא אומר להם? אם אני אבוא לבן אדם לפני מתיחה ואגיד לו שאני מותח אותו, אז זה לא יהיה אפקט, זה יהיה מבוים. בוא נראה שיבינו למה המתיחות האלה בקנה מידה אמריקאי בכלל. הפקה, תראו מה זה. וואו.
כן, לא ראינו פה את ההתחלה, אבל זה הרבה אנשים שאתה עושה להם את הדבר הזה, ואתה מביא באמת חבורה ענקית של שחקנים, כביכול. כן. איך מארגנים את כל ההפקה הזאת ככה בשביל למתוח אנשים, ואיך הם לא רואים? תראה, אנשים חושבים שהם רואים את המתיחה, שזה לבוא, לקחת צלם, לתפוס עם הטלפון, להגיד לו שומעים, לארגן איזה 30 שחקנים, להביא להם מדים ולצלם. כבר חודש לפני שמתחיל הפקה כזאת, יש צלם, תסריטאי, איש הפקה, לארגן צוות של פוטבול. זה כל מתיחה שקורית, יש תכנון של לפחות 3-4 שבועות לפני כן, שמתכננים מה הולך לקרות במתיחה. וגם תקציב. גם תקציב, הרבה כסף משפח. איך אתה מארגן את זה? אני מניח שגם כסף נכנס מהדברים האלה, אבל בהתחלה לא התחלת מהמטרה הזאת, נכון? נכון. שהתחלתי, יכול להגיד לך שהיה לי 100,000 עוקבים, ולא הייתי מרוויח שקל, גם לא היה מטרה של להרוויח כסף. מהאינסטגרם זה נטו לייצר תוכן, להביא לעוקבים את מה שהם רוצים לראות, ולעשות להם לצורך העניין בלגן באינסטגרם, לשחזר את שילון ויהודה ברקן של פעם, ולהביא את זה לארץ. אתה יודע, למצב שהיום באמת אין את זה בארץ. להביא למצב של שמח אנשים, מיוחד בתקופה כזאת. אתה עושה את זה בגדול. יש עוד דברים, תכף נראה אם יש לנו זמן לראות עוד משהו, אבל אני רוצה לשאול אותך, איך מעלים? תראה, אני צנוע, אני פתחתי לא מזמן אינסטגרם, יש לי, אני יודע, 14,000 בקושי. משימה. תעלה לי ל-25,000. בוא נראה. וואלה. איך עושים את זה? איך עושים את זה? קודם כל צריך הרבה שליטה של הקהל. בסופו של דבר הם האנשים שקובעים למי לעקוב ומי... אבל אני באתי פה למוביל לדעת, שיתן לי פוש, מה? שמע, נעשה דבר כזה. כן. כל מוצש, אני ואתה, לייב. גדול. אני ואתה בעמוד שלי, ומזרימים לעוקבים שלך להסביר להם, לילד, לנוער הצעיר היום, שלא מכיר מי זה גיל ססובר, של פעם, ולא יודע מה זה המתיחות ומה זה קומדי סטאר, וכל הדברים האלה, ולבוא לשדר ולהראות להם מי הבן אדם שיושב מולה, מי האגדה. נסדר את הקובוץ והשירוק שם בכמה דברים, נסדר את העניינים, אבל אנחנו נראה שנייה עוד קטע, כי עוד מעט יש לי משהו מיוחד בשבילך. בוא נראה. אוקיי, זו מתיחה שאנחנו רואים, בעצם שאתה עשית אותה, בכלל ביצעת אותה בחו"ל, אתה מבקש מהם לעשות כל מיני דברים מוזרים, ואנשים זורמים. איך שולטים בקהל ככה? מגיע למצב שאני פשוט מוצא את עצמי, הולך לסופר, לקניות, ולוקח שלט של מזגן, אומר לחבר שלי, הכי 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 באמת סטייל בעולם, כך צלמתי פשוט מה שקורה, ומתחיל לאלתר. מתחיל להגיד לאנשים, תרים את היד, זה קולט יותר טוב את החום. הם חושבים שזה מתחום למעשה. והם חושבים שזה מתחום. ואנשים נכנסים לסופר, חושבים שאני עובד בסופר. אפילו בלי מסכה, שתבין כאילו עד כמה אנשים, בלי מסכה, בן אדם בסופר רגילים, עומד, כן. ואנשים פשוט זורמים עם זה, ופשוט בן אדם אומר לו להרים את היד, להרים את הסקית, לעשות תנועות כאלה עם הראש, והוא חושב שזה עוזר למתחום. כן. מדהים. זה, אתה בא פשוט עם עם האנרגיה הנכונה וזורמים איתך. תגיד, ההורים, מה הם אומרים על מה שאתה עושה? אני אגיד לך מה, להורים שלי אין טלוויזיה הבית. איך הם רואים מה הבן, מה התחשיט עושה? זהו, הכל דרכי. הכל דרך הטלפון, דרך צילומים, דרך קבוצות וואטסאפ ששולחים להם, אבל הם לא ברשת בכלל. כל מה שקורה, אני יכול להם לעשות מתיחה עם דולפין והם לא ידעו. אבל כשאתה מראה להם, מה הם אומרים? שמחים. כן, מבסוטים מה שאתה עושה. מקבלים את זה יפה, מקבלים את זה. האמת שרוב הדברים שאתה עושה באמת יושבה עם טוב, אתה לא יורד על אנשים, אתה לא פוגע בהם, הכל זה בשביל ההומור, בגלל זה יש לך גם הרבה עוקבים. וגם יש לך קצת ידע, קצת משהו מן החסיד נשאר. אני עד היום שומר שבת, תפילין, כשרות, הרבה אנשים שואלים אותי תמיד, איך הגעת לזה בסופו של דבר? תמיד אני אומר, הסוד להצלחה, שמירת שבת, לא משנה איך... ברוך השם, איזה צדיק. כיף לשמוע וכיף לארח אותך, יש לך תשובה במילה. אתה צריך לענות לי במילה אחת על השאלות שאני שואל אותך. מה מצחיק אותך? נעליים. נשאר, נדבר על זה אחרי זה. למה אתה מתגעגע? מתגעגע? לצבא. מה מפחיד אותך? היית בתותחנים, אני יודע. מה מפחיד אותך? מפחיד אותי, ג'וקים. על מה אתה מתחרט? מתחרט? כלום. כלום, אוקיי. אנחנו המתיחה הבאה עם הג'וקים, נעשה לך. איך הופכים לכוכב רשת? איך הופכים לכוכב רשת? מאמינים. יפה, מה לעולם לא תעלה לאינטרנט? שאני בזוגיות חדשה. זוגיות, טוב, לא נעלה, אוקיי. זוגיות, דברים אישיים אתה לא מעלה, יפה, אהבתי. בתור התחלה. איפה אתה עוד 20 שנה? יהודה ברקן של פעם. יהודה, ברקן, אוקיי, ברקן, במילה אחת. איזו עצה תיתן לנו לעבור את הקורונה יותר טוב? לשמור. לשמור על ה... לשמור. אנחנו כבר נעוף עם זה, יפה. אהבתי מאוד. וואי, אמיר מלול, תודה. שימו לב, אנחנו פה הכנו אתגר. אתה מדבר איתי כל מוצש, ואנחנו רואים מה מצב העוקבים. יש לנו חודש לעלות ל-25,000, זה בסדר? חודש תקין, כן. תהיה גדול אתה. מצידי גם יותר, אני אומר, אבל עשירית ממך, זה 250, אני 25.
תודה, שמחתי, אמיר היקר, תודה, איזה כיף. הערת את עינינו, שימחת אותנו, תמשיך לעשות חייל ברשת, דברים טובים. מיד איתנו יעל בחר, קצת גרפיטי, קצת ציורים, אנחנו ביום של יצירה כזה. יעל בחר כבר איתנו כאן, מה שלומך? בסדר גמור. איזה יצירתית את, מוכשרת שכמותך. הנה, רואים אותי פה כבר. מה זה, איך, בידיים עשית את זה? כן, זה אתמול בלילה עשיתי את זה, האמת, ב-12 בלילה. תבורכי, וואו, ב-12 בלילה זה כאילו אין דברים יותר טובים לעשות בשעות האלה. האמת שאני 24 שעות, כאילו, באמת, כאילו, אם היה עוד שעה ביום, היה עוד ג'קט, או עוד נעל. זה הכל גרפיטי, נכון? זה שיטה מיוחדת כזאת. זה עבודת יד, הכל, זה ציורים, זה הכל עם המכשיר המדהים הזה של האיירברש. זה הדבר הזה, כן, נכון? כן, זהירות, יש לו מחט. כן, לא, לא, הנה, הנה, זה, זה את תחזיקי, זה, כן, זה איירברש. הוא מוציא אוויר, וגם צבע כמובן. וגרפיטי זה על קירות וזה, את גם, גם עושה ספרי? גם, עם ספרי, כן. הנה, זה שיטה, רואים, זה, אנחנו, זה שיטה שונה, עם ספרי, אבל לגמרי עושה. ומתגנבת כזה, אנחנו רואים חלק מיצירותייך ברקע, כן. מתגנבת כזה לקירות מיוחדים ודופקת שם זה? כבר לא, אבל עשיתי בעבר. כן? כן. מה זה? אנחנו רואים פה מלא חברים, כן, שכל הגב שלהם מאויר, מה, כן, זה? כן, הרבה ג'קטים מאוירים, מעוצבים, דיוקנים. יאו, איזה יופי, ילדים. כן, שזה לא הרבה תמונה. הרבה. לא, זה ציור, זה הכל ציור. ההורים שולחים הרבה מתנות לימי הולדת, ההורים שולחים את התמונה של הילד, ו... ואת עושה את זה. ואני עושה. כל היום ככה, הידיים שלך צבועות בזה, תסתכלו. וזה אחרי שכאילו באתי לפה, אז גם הבאתי כפפה כדי לראות זה, וגם כאילו שותפתי טוב טוב, אבל זה לא עוזר. והילדים בבית, 4. איך את מסתדרת? גם את בעצמך בת 4.5. 4. איך את מסתדרת עם 4 וגם זמן לצייר? האמת, בעל פעיל. כן? בעל פעיל עם הילדים. והם עוזרים, הם עוזרים, הילדים עוזרים גם. הם גם מוכשרים כמו אמא, כאילו, הם ציירים טוב? יש פוטנציאל. אני בונה, אחת מהן, מהבנות, אני בונה עליה לדור ההמשך. אבל גם השלוש האחרות, אל תתייאשו, יש לך שמונות אחרות. זה בנים, בנים, בנים. שלושה בנים ובת אחת. אז על כדורגל. אני בונה. הבנים... אז כדורגל, הבנים, נו. כן, הבנים זה יותר דברים אחרים. זה באמת עובר, אגב, ככה, גנטית, הסיפור של ציור? כן, כישרון של ציור זה משהו שעובר גנטית. אני אישית, הסבא שלי צייר, והרבה, כאילו, הרבה דוד שלי מצייר. הרבה במשפחה מציירים. האמת שאני מצייר ילד חשבון מהתקופה של אז, זה לא השתנה, לא התפתח, ומטריד שזה מעיד על ההתפתחות. ואבא שלי לא היה רואה חשבון, אגב, הוא היה בשבת. בא לי גם ככה, בדיוק. הוא כל הזמן צוחק על הילד חשבון הזה. שרון, תגידי, את רוצה להראות לנו, כאילו, איך תוך כדי תנועה נתקדם עם זה? ובינתיים תספרי לנו שאת עושה, אני יודע שאת עושה, ככה, גם קצת, קצת, לא מעט מעשים טובים, את מתנדבת בעמותות, מלמדת ילדים. כן, אני הרבה מלמדת, קודם כל אני עושה הרבה סדנאות ציור, וגם סדנת איירברש, אני ככה מהירה את הדמות. אני אכניס את עצמי פה, אני אכניס את עצמי. כן, אפשר לעשות גם כאלה, חופים כאלה. את עושה ממש מלמדת ילדים חולים, נכון, בבתי חולים? אני גם עושה הרבה אירועים, אז בקטע של האירועים, אני הולכת לבתי חולים של ילדים חולים, יש כובעים שאנחנו עושים להם עם שמות, כל מיני דברים בלייב, הרבה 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 אירועים בלייב. קיצור, את חולקת מכישרונך? כן, אני מאוד אוהבת, מאוד. גם אנשים שזה יכול לעזור להם ולהרים אותם. כן, אני מאוד אוהבת באמת לתת ידע, אני גם אף פעם לא מסתירה מידע, כל אחת שלומדת אצלי הופכת להיות קולגה לכל דבר. כן. אני נותנת את כל הטיפים. ככה זה, ככה מצליחים, מי שנותן. נותנת את כל הטיפים האפשריים. זה הדרך, זה הדרך. אנחנו כלים לשפע. כלים לשפע, תחשבי על כמו ספרי כזה שיוצא ממנו, ככה גם הכלי לשפע ללמד את האחרים, וככה אפשר להתקדם. כן, האמת שאני ממש אוהבת כאילו את הנוער ואת הגיל, ללמד אותם את הילדים ואת כל הגיל הזה. מדהים, איך עשית לי פה את הגיל הזה ככה, זה קטן כזה, איך הצלחת להכניס את זה, הנה רואים את זה? אני יכולה להגיע לדקויות ממש ממש כאילו קטנות, זה ממש ברמה של... כן, אני גם מרגיש את זה כאן באוזן כבר, את הסיפור הזה. אני יכולה גם ישירות על הגיל. וואו, זה כישרון, זה מדהים. כן, אני יכולה. ואפשר גם לעליים את עושה מלא דברים, לא? נעליים, עגלות לתינוקות, באמת, כאילו, אין משהו שאני לא... לא מציירת עליו. לא מציירת עליו, אין דבר כזה, יש לי בבית חדר שהוא מלא, עכשיו אפילו לבתים, כל מיני, עשינו סוכריית ענק כזאת, משהו, פסלים. מה באמת הכי יזוי, ככה הדבר הכי יזוי שציירת? עכשיו הביאו לי מין סוכריה. את יכולה לשבת, תחזור, שיראו גם מזיף פנייך, לא רק מהדבר הזה פה. מין פסל של סוכריה, לעשות על זה גרפיטי,
כאילו סוכריה ענקית. מה עוד? וואי, מה בעלך ציירת? חייבת אותו ג'קט, על ג'ינס, אי אפשר לו, רק את זה. עשיתי מה? לו ג'קט ג'ינס, באמת, כשהתחלתי עם הג'קטים, הראשון שעשיתי זה בעלך. לא. בעלך, מגיע בעלך, מגיע לו, מגיע לו, כן. וואו. יעל בחר היקרה, תודה רבה, איזה וואי, כיף שבאת וחלקת איתנו. בעזרת השם, נלבש את זה גם, כן? קצת... בעזרת השם, אני, כן, יעבוד על זה עוד קצת ותקבל את זה 100%. ניתן לילדים, קצת מלחיץ אותי להתחיל על הגב. אבל תודה, תודה רבה, יעל היקרה, תמשיכי ליצור ולהעיר ולעשות טוב לאחרים. תודה. אנחנו נהיה פה עם סול שוורץ מיד אחרי הפרסמות, נצייר לכם את הלילה הזה. תהיו איתנו. שחזרתם אלינו, לילה טוב מאוד. מה יש לעשות בסגר אם לא לפגוש את סול שוורץ? הפינה הזאת הפכה להיות יותר כיפית, כי אני ככה בורחת מהילדים כל פעם לפה, וזה פשוט כיף. אנחנו יכולים לעשות את התוכנית בעוד שעות ביום, אם את רוצה. כן, אני אשמח. פה ושם ככה לצאת, זה חשוב. אבל מי שכבר בבית, יש לי בשבילו... נדבר על לצאת, בדיוק על זה נדבר, נכון? לצאת מהמרחב. בואו נראה, אפשר גם לצאת מהמרחב הביתי לתוך מרחב וירטואלי, וזה אני הולכת לדבר היום על קורסים דיגיטליים. אני הכרתי את רב מסר ואת כל הדברים האלה רק לאחרונה, וגם אני אגב עושה קורסים. אמרתי למה לא לנסות להשיק משהו, להכיר במה חדשה. וגם ללמוד, התחלתי לרכוש כל מיני קורסים. איזה קורסים למשל? לדוגמה, בא לך להשאיר את הידע, אתה יכול ללמוד קורס שיווק בדיגיטל, אתה יכול ללמוד קורס, אפילו סתם לנגן. הכל היום יש ברשת. נכון, זה אני מקבל הרבה, כל הזמן קופץ לי הגיטרה. זה בגלל שאני מדבר על זה, שאני אומר לביתי, בואי נלמד גיטרה יחדיו. אפשר גיטרה, אפשר פיתוח קול. אפילו ביוטיוב אתה יכול לכתוב קורסים ופשוט ללמוד. תגידי, אגב, באמת, העניין הזה שהם שומעים אותך ומקפיצים לך את מה שאתה רוצה, אתה לא צריך אפילו לכתוב, אתה יכול לדבר על זה יום-יומיים ויקפו תשואה. היה זה עכשיו בלגן מטורף בין גוגל לפייסבוק, שהם בעצם אמרו, לאפל, יש איזשהו שם איזושהי פרשייה. אבל הם כבר יביאו לך את הקורסים. ובמקרה, אם לא יביאו... אתה צריך לוותר על איזושהי זכויות יוצרים על מנת שיביאו לך את זה. בא לי לדעת כזה, קצת, להבין קצת יותר את השפה הערבית, כי יש לי עוקבות ערביות, וכזה הייתי רוצה להכיר, להבין את השפה. כן, וגם בכל הסדרות הטורקיות, זה די שפה דומה. אז כזה... אני לומד... השפות אצלי זה מהסדרות. אבל ספרדית אני יודעת, ואנגלית אני יודעת. כן, תני לנו איזה מילה בספרדית ככה, בכיף. קומות השמאס. קומות השמאס, זה אומר... מה שמך? קומות השמאס, זה כחלתי, כאילו, אם שילמת השנת המס שלך, זה שנת המס הנוכחית. לא. נכון. אבל שם זה גם סוג של... כאילו, המילים של הספרדית, זה הכל כזה מתגלגל ונחמד. נגיד אפילו, לא יודעת, כללות נשמעות שם ציוריות וכיפיות. ברור. לעומת השפה העברית, שהכל נוקשה ו... ומדויק. ומדויק, בהתאם למילה. אז אם אנחנו, אם אנחנו באמת רוצים ללמוד, מה, איזה קורסים ככה באמת, איך מגיעים לעולם הזה, איך מחפשים את זה? פתח גוגל, תתחיל לכתוב, בא לי קורס, אתה יכול לכתוב קורס חינמי ל... לא יודעת, לשפות, קורס חינמי להשארת הילדים. משהו עם הילדים, משהו עם הילדים, בוא נלמד עם הילדים משהו. הילד שלי לומד אנגלית, וילד בן 5, ואמרתי, אימא, אין סיכוי שהוא ילמד אנגלית, אבל הכרתי איזשהו אתר שקוראים לזה נובה קיד, שממש המורה מגיע, וזה כמו שיעור בזום. בשעות קבועות או שאתה מוריד את זה אחר כך? אתה כל פעם בוחר את זה, את השעות, ויש לו כזה מסך שאתה, כאילו שהוא רואה את המורה, ובמקביל יש עוד מסך שנגיד המורה אומר לו, yellow, press the button, yellow, ואז הוא מתחיל לעשות כאילו... ממש ממש שיעור כמו בכיתה, וזה מעסיק לי אותו איזה 40 דקות, אז כאילו, למה רק, לא? רק ה-yellow זה שעה וחצי, אחר כך כן? שתעבר ל-purple, זה כבר... אז כאילו, במקום, זה לא לזרוק את הילדים מול הזום, זה לזרוק אותם מול קורסים חווייתיים, קצת חוגים, כי החוגים כרגע לא אופציה. אז יש חוגים אינטרנטיים, שזה יכול להיות גם, יש, נכון. אני בטוחה. אגב, ספורט עושים הרבה בזום. נכון, שיעורי פילאטיס, שיעורי זה, כולם בריבועים, נכון? הכל, כל הדברים האלה, אז פשוט חפשו מה שמתאים לכם, ויאללה, תעשו, אל תשבו על הספה. תגידי, ותראו נטפליקס. ראית את אמיר? 250 אלף עוקבים. איך הוא עשה את זה? איך הוא עשה את זה? עשינו עכשיו אתגר שהוא צריך להרים לי, נראה אם הוא יעמוד בזה, ל-25 אלף עד סוף החודש. אני חושבת שהשיטה שם זה גם הרבה הגרלות. הגרלות? מה הכוונה? הגרלות, שתעקוב בתמורה לאיזשהו פרס וכאלה. כן, שהוא עושה מתיחות. גם מתיחות, נכון? הגרלות ובמקביל מתיחות. אני ראיתי, אני עוקבת, כבר ראיתי כל מיני דברים שם ברשת, זה מטורף. נתן לך קצת רעיונות, כי את גם יש לך לא מעט.
נכון. האמת שאני קצת תקועה על המספר הזה הרבה זמן. 50. יאללה, חבר'ה, תרימו לסול. אין לי 50, אני על 74. 70, סליחה, מצטער, לא. הוא אומר לי 50. לא, לא, לא. אבל אני קצת תקועה על המספר הזה. 50 אמרתי כי... מה קורה איתך, 50? המטרה שלנו היום בדיגיטל זה שכל מי שעוקב אחרינו יהיה פעיל. אם לא כולם פעילים, עדיף לך למחוק אותם. אז צריך הרבה לעשות כל הזמן לייקים ונכון וכאלה. אתה צריך שכל הזמן יהיה פעילות מהצד של העוקבים. כי אם מישהו נגיד רק צופה בך ולא מגיב לך, אז הוא עוקב שקט, ואז הוא לא נרשם באלגוריתם. צריך לעשות הרבה שאלות, כולם עושים, ask me something, נכון? נכון, הנה, קבל טיפ וגם הצופים, איך אתה רוצה לעודד פעילות אצלך בעמוד, זה לעשות שאלות תשובות. זה לעשות סקרים, אהבת, לא אהבת, אבל במיקום לחיץ, כדי שאנשים באמת יראו נוכחות בסטורי שלך, ואז האלגוריתם יבין שאתה... פשוט זה יעלה. עובדים על האלגוריתם. הלאגוריתם. נראה לי צריך לעשות על זה איזשהו פרומו. נעשה על זה, נעשה על זה. נהדר. וואו, סול שוורץ, אני מודה לך. חבר'ה קורסים, חבר'ה תאתגרו את הצופים, וככה נתרומם למעלה. תודה לסול היקרה מיד אחרינו. עדן הראל עם שיר פלד, תהיו טובים, אפילו טובים מאוד, נתראה מחר, לילה טוב מאוד לכם. בפרשת השבוע, פרשת וערה, משה פונה אל עם ישראל ומספר להם על המאבק לחופש, והם שהיו בעבודת פרך, בסגר של ממש, כתוב עליהם, לא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. מרוב עבודה קשה, הם היו בקוצר רוח ולא היה להם זמן לשמוע על העניינים שברוח. ככה זה, כשאתה שקוע בתוך החומר, אתה לא יכול להיות בן חורין. חורין, אגב, אותיות רוחני. אז גם עכשיו, אם קצת קשה והמסכה קצת חוסמת את הרוח, אפשר להוריד אותה רגע לסנטר, לקחת נשימה עמוקה ולתת לרוח ולדברים החשובים באמת להיכנס לחיים שלנו, להיזכר שאנחנו בני חורין. חבר'ה, תפתחו חלון שתיכנס הרוח, נו.